להתאהב, שישמר הלב, לא לפחד בדרך לאב. תמיד ביקשתי בבית משהו שיורר בי השראה. ולפני זה אני חולמת. ואז חלמתי את המרפסת הזאת ועברתי פה. ופתאום אני רואה פה שלט קרטון כזה, לא של תיווך. ואז אני ואיתמר נכנסנו, ראינו את החדר מדרגות, והתאהבתי, ואני אוהבת פה. זה מרגיע אותי, כי יש פה מואזין, כנסייה ובית כנסת. אז זה המקום שאני מרגישה בבית. שאני בין כל העולמות, זה בסדר. טוב לי. שרה פון שוורץ, שחקנית ובמאית תיאטרון, כבר שנים שהיא מסדרת את חדרי ליבה. חיה את חלומותיה. היא נולדה להורים גרמנים שהתגיירו, התחנכה בחינוך דתי, פגשה את בעלה הראשון כשלמדה בבית צבי, וכיום, לאחר גירושיה, מתגוררת עם איתמר. אני עשיתי סרט גמר, לימודי קולנוע במנשר, בתל אביב, וחיפשתי שחקנית. משהו כנראה מצא חן בעיניי בטקסט, וזה הייתה, ככה נפגשנו לראשונה והתחלנו לעבוד ביחד. הנושא שלו היה אימא ובן, של מערכת יחסים שלא בטוח אם בצד שלהם זה ברור שזה הילד שלה, אבל בצד של הילד היה פשוט בסיטואציה מאוד כנראה קשה בחיים שלו. משיכה אידיפלית. וזה לא המשיכה, זה הבלבול. חיבורים איתמר. אני מאוד מאמינה באהבה. לא רואה סיבה אחרת לחיים. לקח לי זמן לתת לאהבה מקום בחיים שלי. הילדות לימדו אותי לאהוב. את המפגש עם איתמר היה מפתיע, לא צפוי כדרכי בקודש. אני לא... מעולם לא חשבתי שיהיה לי זוגיות עם... מישהו שכל כך צעיר ממני, אבל אנחנו באמת, זה לא משהו מבחירה, זה פשוט קרה. הכרנו לפני 25 שנה. היא הייתה סטודנטית בבית צבי, ואני באתי לראות הצגה שם, אני הייתי כבר תפורן אז. ראיתי אותה בהצגה והתאהבתי בה. התחתנו ונולדו לנו 3 בנות, ואחרי 14 שנה... נפרדנו. אחרי שנפרדנו, זאת הפעם השלישית שאנחנו משתפים פעולה בהפקה של שרה שלי ואיתמר גם. שרה, אבי ואיתמר עובדים יחד על הצגת התיאטרון טרור, על משפטו של טייס קרב שבחר להפיל מטוס ובו 164 נוסעים כדי להימנע מהתרסקות על אצטדיון המכיל 70,000 צופים. זאת לאחר שטרוריסט השתלט על המטוס. שרה במאית, אבי סחבי התפורן ואיתמר לוריה, איש הוידאו והתאורן. לקח לי זמן, זה לא בא בשנייה. ולקח גם לך זמן, ולקח כן, כולנו לא זמן, אבל השכלנו. איפה היה קושי? היה קושי, כולנו יודעים איפה הקושי. קושי קורה, הקושי שהפצע טרי, הוא כואב, קשה, וזה מוות, וזה קושי, וזה כאב. זהו. אז ברור לך מה הטרוריסט תמיד יעשה. זה פשוט מאוד. הוא תמיד ישתמש בחפים מפשע. יכול להוסיף לסעדון? 16. סעדון לא מואר טוב, למה יושב לידו לבגן. איתמר פה למשל עשה פעם ראשונה תאורה, אז כן חששתי כבת זוגו וזה, ואז הוא בא עם תוכנית כל כך מפורטת, הוא ידע איפה כל פנס. זאת אומרת, יש איזה, אני חושבת שיש הערכה הדדית לידע שלו, לאחריות שלו, בתחום שלו. יש להם אמונה, האמת שהם פרגנו לי, כי לא היה לי ניסיון ב... עבודה הראשונה שעשיתי, זאת אומרת, יותר נתמכתי על ידם. אתם מוניתם לשפוט כאן. רק אתם, חבר המושבעים, אתם, האזרחים מן השורה אשר מונו לחרוץ את גורלו של לארס קוך, הנאשם אשר עומד כאן היום למשפט. מדברים על המושבעים. אז בא לי הרעיון של להביא את הקהל על ידי זה שאנחנו נשקף אותו ברגעים מסוימים במראה שהיא בגב הבמה. אולי הנוסעים יוכלו להכניע את הטייס?
אולי הנוסעים יוכלו לפרוץ לדלת הטייס, אולי טייס מטוס הנוסעים יכל להסיט את המטוס. איתמר, מהווידאו ארט מביא את כל מיני אזורים שהם לא נמצאים בטקסט, כל מיני מקומות שהם רגשיים, שהם נמצאים אצל שרה בראש יותר ואצל איתמר, וככה החיבור הזה יצר את השילוב. אחד מהדברים שהכי מעסיקים אותי כיוצרת, זה להבין מה יש מאחורייך. מאיזה בית באת, מה הפוסט-טראומה שלך. מאחורי כל אדם. יש את הילד שהוא היה, ויש את הנער שהוא היה, ויש את המבוגר שהוא היה, הטראומות שלו. וזה מה שמעניין אותי להביא, אפילו בתמונת סטילס. כששרה סיימה לתרגם מגרמנית את המחזה טרור, היא באה לאימא שלה, אסתר, מתרגמת במקצועה ומשפטנית בהשכלתה. אוס גדיפות. אז בעצם את כל המשפט אתה לא מבין עד שאתה מגיע אל הסוף. וזה המנטליות הגרמנית. הוא הופך את עצמו למחבל באותו רגע, הטייס. הוא לא נותן להם את האפשרות הקטנה שאולי הם יתפרצו לטייס. אולי יגידו שמע ישראל בגרמנית. לא באמת. אולי יקרה נס. אני תמיד אומרת בטיסות שמע ישראל, שיהיה. קיירנו, היה פורים. ישבתי עם בית דין של שלושה רבנים, איזה שם את בחר, אמרתי אסתר. ושרה קראנו לה כי היא נולדה אחרי הגירוש שלנו, ואמרנו, יא, היהודיה הראשונה ככה מבטן הולדה. אבל גרשון פון שוורצה, שהתאהב ביהדות כשהיה בחור צעיר והביא את משפחתו לישראל, נטש, חזר לגרמניה. שם בכיפה צבעונית על ראשו הוא מצייר גם דמויות יהודיות. באיזה גיל את היית כשהוא חזר לגרמניה? זה היה מורכב, היה תהליך בעצם. הוא השתתף במלחמת לבנון הראשונה ועבר שם חוויות לא פשוטות. הוא היה במחנה אנסר בלבנון. נתנו לו שם שמירות. והוא היה מזור עבר. אתה ממנה בתוך האסירים מישהו שיכפה את החוקים ואת הכללים על אחרים, או מלשין עליהם, אז אתה הרסת אותם נפשית, מצפונית. וגם העונשים שהוא תיעד שם, הוא צייר וכתב. במקום לנסוע לגבול, הוא פשוט שוטט בלבנון עם מדים, בלי נשק, והלך למקומות, ביקש אוכל, תנו לו אוכל ומים. והוא לא ידע כמה, הוא לא ידע כמה זמן זה לקח, אנחנו לא יודעים כלום. ג'יפ מצא אותו על ערימת זבל בצידון. הנטישה שלו, מה היא עשתה לך? יש משהו בהלם קרב שקשה להסביר אותו, כאילו, זאת אומרת, הבן אדם חוזר, אבל בעצם הוא לא חוזר. זאת אומרת, זה לא אותו בן אדם שהכרת, או זה לא בדיוק אותו איש שהכרת. אז אתה בעצם בגעגוע מתמיד למישהו שקיים. וזה קורה למי שבחר לעבור ליהדות מתוך איזושהי תחושת כפרה על מה שהגרמנים עשו ליהודים. זאת אומרת, זה הטענה שלי, שבמלחמה, כמו במלחמה, זה לא משנה כמה בן אדם טוב נכנסת למלחמה, אתה לא תדע איך תצא ממנה. הסתבר שהיה משפט אחרי זה, ושינו את כל כללי החקירה וכל כללי הזה. אמרתי לחבל שלא אמרתם לאבא שלי, היה כל כך שמח לדעת שצבא ההגנה לישראל עשה את זה. הצגת טרור שכתב במקור הסופר הגרמני פרדיננד פון שיראך מעלה דילמות משפטיות ומוסריות כאלה שהעולם המערבי מתמודד איתן מאז הפיגוע במגדלי התאומים. ההצגה מועלית ברחבי העולם ועל הקהל בתפקיד חבר המושבעים להצביע האם הוא אשם או זכאי. הערב יהיו לחברי לשכת עורכי הדין בתיאטרון הקאמרי. דווקא בגלל המצב, ודווקא בגלל התקפות הבית משפט העליון, ודווקא בגלל שזה עורכי דין, ודווקא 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 אנחנו צריכים לתת את כל המתחת, את כל הסאבטקסט, את כל הבני האדם האלה שחיים בתוך סיטואציה, שומעים את החדשות בבוקר, שעושים את הסנדוויצ'ים לילדים, שואלים את עצמם אם הם חיים במקום הנכון. אני מתה לכם. אני רוצה שנדבר לקהל הרגיל, שאין לו דרכון אירופאי. למי שחייב לחיות. ערב טוב לכם, גבירותיי ורבותיי. בתום המשפט אתם תתבקשו להצביע. הוא הפך את הנוסעים במטוס במו ידיו לחפצים. אנחנו חייבים להציב את כבוד האדם ואת מערכת החוק שלנו מעל הכל. האם זה נכון
להעמיד את העיקרון של כבוד האדם אל מול הצלת חיי אדם. עכשיו זה בידיים שלכם. הנאשם לארס קוך זוכה. זה מסוכן, מלחמה. מסוכן מוסרית, לא רק פיזית. אבא שלי עמד במצב כזה ונשרט מזה. איך קיבלת את הזוגיות החדשה שלה? עם איתמר? מה זה שמחתי? זה נראה לי נס למצוא עוד פעם אהבה. סיבוב שני זה לא ניתן לכל אחד, לא? יש צחוקים משותפים שלכם? צוחקים עליי כל הזמן. כשאני מתעצבנת, אני מופרעת שאני מתעצבנת. זה אומר כולם לעזוב אותו בשקט. בטוח שנינו יודעים כמה זמן לוקח לה לעלות וכמה זמן ייקח לה לרדת. אז כאילו, אז אנחנו... זה צורמי. כל מה שאתה יכול זה או לשתוק, או לקבל, או... ללכת. בעיקר לאהוב. היא חושבת כל מה שעוזבים אותה, אבל... יש את החשש יום אחד הוא ירצה להקים, ירצה ילדים משלו, הוא יעזוב? לא כל כך באתי בחדווה. לחיים, החדווה נוצרה. כל יום שאני מפתיעה את עצמי ועושה משהו אחר, ומרגשת את עצמי, ומעניינת את עצמי, מעניינת את הסביבה שלי, משפיעה על אנשים. מבחינתי זה מתנה. אני הרגשתי שאוהבים אותי ושאני רצוי רוב המקרים, רוב הפעמים. אבל מעבר לזה אני לא חושב על העתיד. אבל יותר מפעמיים זה לא נכון. פעם שלישית. לא יודעת.